דמיינו את העובדים שלכם מקבלים חוויית שפה אמיתית אל מול הים והמדבר שלהם. אני דניאל שאול, מכה במדבר. אנחנו מקימים מתחמי עיסוי וטיפול פרימיום לחברות ולארגונים שמגיעים לאילת. יש לנו צוות מקצועי ומנוסה, ואנחנו מציעים את כל סוגי הטיפולים, כולל שיאטו, עיסוי תלת, טוקסולוגיה ועוד. אני מנהל לכם את האירוע מקצה לקצה. הקמה, פרטיות, נוחות, זרימה וניהול טורים. וכל זאת שתבואו בראש שקט, בלי דאגות, בלי לוגיסטיקה, רק והכל בעבירה מושלמת שמתאמת בדיוק לאופי החברה שלנו. רוצים שאתפור לכם חוויה לצוות? דברו איתי, נתכנן לכם אירוע פשוט נפלא.